איך יכול להיות שדווקא כשאתה מעודד מישהו, אתה גורם לו להיות יותר בדיכאון? דווקא כשאתה בא לעזור למישהו, כאילו, אני מישהו שיש לו איזה בעיה, אתה מעודד אותו בצורה כלשהי, שזה שעודדת אותו, יעשה לו יותר רע. או במילים אחרות, או במילים נוספות, איך יכול להיות שלפעמים שמישהו מעודד אותך, הוא דווקא עושה לך רע? איך זה יכול להיות? מה התשובה? דבר. אתה הבנת את השאלה? כן. מה השאלה? השאלה היא, איך זה יכול להיות שבן אדם נמצא בדיכאון ומישהו בא לעודד אותו והוא בעצם גורם לו להמשך הדיכאון? לא, מגדיל את הדיכאון. מגדיל את הדיכאון? כן. דיכאון זה תקל של מציאות ורצון. אוקיי. ובעצם מעצים את הקול הזה של הדיכאון. איך? הבן אדם שמעודד. איך יכול להיות שמישהו יגיד לך משהו כדי לעודד אותך, ובזה שהוא אמר אחרי זה כדי לעודד אותך, הוא בעצם ירה בך חץ. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה בתוך מדורה נשרף, מישהו יבוא ישפוך עליך נפט, הוא בעצם גרם לאש לבעור יותר, נכון? אם הוא ישפוך מים, הוא הציל אותך. אז אני שואל איך יכול להיות מצב שאתה תהיה בבעיה, מישהו יבוא לעזור לך, לשפוך עליך מים, ובעצם המים האלה בכלל עשה את המדורות תחת זה, כמו נפט. כי מה שקורה הוא בעצם מצב של רחמים עצמיים, לבן אדם בזמן הזיכרון, וכשבן אדם בא ומעודד, כן. אז הוא מחזק את הרחמים עצמיים כביכול. נו, אז מה הבעיה בזה? אז אבל מה הוא אומר? את התחושה. למה אתה זוכר? של הזיכרון. למה? מה זה אומר? מה אמרת עכשיו? זה בעצם, זה מעצים את המוחלט. אם מישהו נגיד נפרד ממישהי, ומישהו בא ומעודד אותו, איך זה עושה לו יותר רע? איך? מישהו בא אליך, אומר לך, אתה יודע, רע לי. איך יכול להיות שאתה תגיד לו משהו שאמור לעודד אותו, וזה עושה לו רע עוד יותר? מישהו בא אליך ברחוב, יש לך שלום, אתה יודע, רע לי בחיים. אתה אומר לו, תקשיב, משהו מסוים, ובעצם עשית לו עוד יותר רע. אתה בכלל באת לעזור לו. בכלל עשית לו עוד יותר, איך זה יכול להיות? שמה דוגמה, שמה אמרת לו? אם מה שנסתכל על הדוגמה שאמרת של מישהו שנפרדה ממישהו, ואז אתה בא אליו ואומר לו, תקשיב, אתה תמצא מישהי אחרת, אז אתה רק מזכיר לו למשל את הבעיה. למה? אבל עודדת אותו. כן, אתה מזכיר את החיסרון גם. כאילו, לא יודעת בדיוק למה הוא בדיכאון. צריך כאילו להגיד... אבל אני חושב שהוא בדיכאון כי הוא מפחד מהלבד. הוא אל תדאג, אתה תסתדר לבד, הכל יהיה בסדר. אז מה הבעיה? טוב, התשובה פשוטה, מאוד פשוטה. תשובה כזאת. בדרך כלל שבן אמרה לו, למה רע לו? כי המציאות נגד רצונו. ואז הוא מראה לי, ואז בא מישהו, המישהו הזה יכול להיות גם האדם עצמו שמנסה לעודד את עצמו, לפעמים אתה גם מנסה לעודד את עצמך. ואז אתה עוד יותר מסביך את עצמך, ואז בא מישהו אומר לו, אל תדאג, יהיה בסדר, יהיה טוב וכו' וכו' וכו'. ואז המצב נהיה יותר חמור. כמו שנאמר, תתעודד בנינו, המצב יכול להיות יותר גרוע, אז הוא יתעודד והמצב נהיה יותר גרוע. תראים את זה? שיר של כוורת, שיר המכולת. תתעודד, המצב יכול להיות יותר גרוע, ואז הוא יתעודד ונהיה יותר גרוע. מה הכוונה? הכוונה היא שכשאומרים לו מישהו יהיה בסדר, בעצם הורסים לו את החיים. למה? כי בעצם אומרים לו, תקשיב, אתה אמור להרגיש טוב, לא, כן, שנייה. אתה אמור להרגיש טוב כי יהיה בסדר, ואם לא יהיה בסדר. ואז המוח אומר, ואם לא יהיה בסדר. מצד האמת, נגיד שמישהו אומר, אני מפחד שאני הולך למות, מצד האמת צריך להגיד לו, אוקיי, אז תמות. כאילו, שיכול להיות שיעשה לו רע. ומצד שני, אוקיי, אז אני אמות, אז. אני פתאום אומר לו, לא, אל תדאג, אתה לא תמות. אז הוא אומר, רגע, ואם אני כן אמות? נגיד שמישהו, נגיד איבד את הפלאפון, אומר, אל תדאג, אני צריך את הפלאפון. אז כאילו, לכאורה אתה בא לעודד אותו, מצד שני, אתה מכניס אותו לחרדה, כי אתה בעצם אומר לו, תקשיב, אתה באמת חייב למצוא את הפלאפון, ואם הוא לא ימצא את הפלאפון. צריך להגיד לו, תקשיב, אוקיי, אם איבדת את הפלאפון, איבדת את הפלאפון. אז מה זה משנה שאיבדת את הפלאפון? אז מה אם איבדת אותו? נגיד. עכשיו עוד פעם, מה שאני מנסה לומר, שהרבה פעמים בן אדם שמול עצמו, אומר לעצמו, יהיה בסדר, יהיה טוב, אני מאמין שיהיה טוב, אני אאמין בעצמי וכו' וכו', אז הוא רק מסבך את עצמו עוד יותר. כי ברגע שאתה מתחיל להאמין בעצמך, אוטומטית נהיה ספק, ואם אני לא אצליח, ואם אני קשה, ואם זה לא יצליח, ואם זה לא יעבוד, ואם נגמר לי נקודות זכות. וכמו נגיד שהיה מישהו שאמר, אני עד היום הצלחתי בחיים בכל דבר, אז לכן אני בטוח שגם עכשיו אני אצליח. אבל למה זה לא עובד? לא. כי
כי הוא אומר, כן, אוקיי, ואם הצלחתי ועכשיו הסטטיסטיקה לרעתי, אולי סיימתי את הנקודות זכות שלי, אולי כאילו עכשיו זה יהיה הפוך. לכן אני מסביר אותם, כשמישהו אומר לך, אל תדאג יהיה טוב, הוא בעצם מאבד מסוים עוזר לך, מאבד מסוים הוא עושה לך רע. עכשיו בוא נכנס את זה עוד יותר. בן אדם, בן אדם מפחד, הורה לו, כי המציאות לא כרצונו, כי הוא חושב שהיא לא תהיה כרצונו. יש שתי דרכים איך שלא יהיה לך רע, או שתשנה את רצונך, או שתשנה את המציאות. כשמישהו אומר לך, תקשיב, יהיה בסדר, הוא בעצם אומר לך, אל תדאג, המציאות תהיה כרצונך. אבל בעצם הוא משאיר לך את המחויב, שמחויב שהמציאות תהיה משהו מסוים. ומאחר שאתה לא בטוח שהמציאות תהיה כרצונך, לכן אתה יכול להיות שנהיה לך עוד יותר רע. כשמישהו אומר לך, אל תדאג, יהיה בסדר, אתה תסתדר, אתה תמצא עבודה, אתה יהיה לך איך לאכול, אל תדאג, יהיה בסדר, הוא גם מלחיץ אותך. הוא בעצם אומר לך, תקשיב, אתה יודע, ואם לא, מה יקרה? אוי ואבוי. לעומת אותי מישהו אומר לך, תקשיב, אל תדאג, גם אם תמות ברעב לא קרה כלום. או תקשיב, אז תמות ברעב ותסבול וזה, וזה. נגיד, מצד אחד הוא מלחיץ אותך, מה אתה מלחיץ אותי, זה מה שיקרה? לא, אני מנסה להסביר לך שאם יקרה לא יקרה כלום. לכן אפשר גם לתת שני הצדדים, גם תבין שלא יקרה. כאילו, יש פה שני מחויבים, אחד, להחליש את הרצון, שתיים, לגרום לך לחשוב שהמציאות תהיה כרצונך. כשמישהו אומר לך, יהיה טוב, יהיה בסדר, תאמין בעצמך, תחשוב חיובי, בלה בלה בלה, הוא בעצם מחליש אצלך את הספק שהמציאות תהיה נגד רצונך, ובעצם מחזק אצלך את הרצון שהמציאות חייבת להיות כרצונך, ואז יכול להיות שלך עוד יותר, רק כי אתה לא בטוח שהמציאות תהיה כרצונך. לכן כשמישהו הרבה פעמים נגיד אומר לך, יהיה בסדר, אל תדאג, יהיה בסדר, הרבה פעמים מלחיץ אותך. רגע, ואם לא יהיה בסדר, ואם לא יהיה בסדר. לכן הרבה פעמים כשמישהו אומר לי, או שתגיד לו בסדר, אז תסבול נגיד, או בסדר, או משהו כזה. אתה הרבה יותר טוב, אפשר תגיד לו, אל תדאג, אתה תצא מזה. כי לא, כי אתה תצא מזה עוד יותר מלחיץ, ואם אני לא אצא מזה. עכשיו, איפה המקומות שאתה אומר לעצמך, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ואז אתה נהיה עוד יותר לחוץ. אתה אומר, אבל למה אני לחוץ? בוא נאמין בעצמי. לא, הפוך, אם אתה מנסה להאמין בעצמך, אתה נהיה עוד יותר לחוץ. כי אם אתה מפחד שיקרה לך משהו, אז אולי תנסה לזרום איתו בכלל. טוב, הבנו את העניין? מה יותר טוב? אנשים שנגיד... אין יותר טוב. יותר טוב זה להגיד את האמת. זה הכי טוב. איך להגיד... מישהו שיש לו בעיה, תראו, אתה בטוח שיש לך בעיה? זה הכי טוב. תשאל אותו, איך אתה יודע שיש לך בעיה? עוד פעם, בפועל, בא מישהו אומר לך רע לי, אתה יכול להגיד לו, אל תדאג, יהיה בסדר, אבל תזכור שכשאתה אומר למישהו יהיה בסדר, אתה בעצם גם דופק אותו, כי אתה כאילו דוחף על המוח שהוא חייב להצליח, ואז הוא נכנס עוד יותר לפחד. רק תזכור את זה, תשחק עם המינונים איך שאתה רוצה. לפעמים אתה רוצה להלחיץ מישהו, תגיד לו, אל תדאג, כשאתה עושה, אתה תצליח, אתה תצליח, אתה תצליח, ואז הוא מתחיל לפחד, אבל אם אני אצליח, אם אני אצליח. תגיד לו, למרות שנכשלת היום, אתה תצליח. אז אתה כאילו בא לעודד אותו, בצד שאתה בכלל מדכא אותו, כי אתה מכניס לו ספק. מסכים איתו על זה שהוא נכשל. מסכים איתו... תגיד, אל תדאג, החיים שלך לא יהרסו. אנחנו נוציא אותך מזה. ואם לא תוציא אותי מזה, הם יהרסו? פעם הייתה תוכנית ציפורי לילה, ששמעתי לה לפני איזה 10 שנים. 10 שנים? ובן אדם התקשר, הוא אלכוהוליסט כבר... אנונימי? תקופה ארוכה של זמן, וסיפר את סיפורו, ומספר שם למנחה. הוא סיפר סיפור של איזה 40 דקות, ובסוף הוא אומר, הנה אני עכשיו כבר איזה 40 יום לא שותה, טיפה לא שתיתי, לא יודע איזה תקופה של זמן, לא זוכר מפה, זה לא משנה. אז בסוף הוא אומר לו, טוב, שיהיה לך לילה טוב, ושתי כוסים לפני השינה. נגמרה השיחה, וזה נחרט לי הדבר האכזרי הזה. עכשיו... עכשיו זה הוצא.